הכל בסדר? מה? נראה שבכית. לא, זה מהבצל. מזל שלא ישנתי איתך בחדר הלילה. היה לי חלום רע. חלום רע? כן. ממש סיוט. התעוררתי מהצעקות של עצמי באמצע הלילה. הרגשתי כמו מישהו בהתקף. רעדתי בכל הגוף. אתה צריך להדליק את האור, לשבת על המיטה כמה דקות ככה בשביל להירגע. ומה היה החלום? אני לא בטוח שאני יכול לספר לך. למה לא? זה הרגיש כל כך אמיתי, ענת. זה היה נורא. אתה יודע, אומרים שאם מספרים את החלומות אז הם לא יתגשמו, אם זה מעודד אותך. ככה אומרים? אוקיי. אז בחלום אני מתעורר בבוקר. זה יום שבת בבוקר כמו היום, אני נכנס למטבח, אני מתיישב כאן. את עדיין ישנה. אבל אני תמיד קמה לפניך. אני יודע, ענת, אבל ככה זה היה בחלום. היה המון אור. אני זוכר שראיתי את הצל שלי, הוא נראה כל כך מוחשי. ואז ניגשתי למקרר, פתחתי וראיתי את הקערה הגדולה עם הסלט ביצים שהכנתי, ואמרתי לעצמי, איזה כיף, לפחות יש מנה אחת שאני אוהב לאחת הצהריים. ואז נתקפתי בצורך רציני, לטרוף את הכל, אבל התאפקתי. ואז יצאתי לחצר, להשקות את הבוגנביליה החדשה ששתלנו ליד הגדר. אני זוכר שאיך שאני עומד ככה עם הצינור ומסתכל החוצה, אני רואה שהטוסון של השכנים, יש לה דפיקה חדשה שלא הבחנתי בה קודם. ואני אומר לעצמי, ניר וינוגרד הסטלן בטח חזר שיכור מהזיגי ופגע במשהו. ואז אני זוכר שהטלפון צלצל, ואני רצתי פנימה להספיק לענות לפני שתתעוררי. הלו? עוד לפני שאמרה אבא, ידעתי שזאת מירב. אז אמרת לה, מירבי, מה את מתקשרת כל כך מוקדם? אחרי שבת אפילו אמא עדיין ישנה. אז היה הרגע שהתחילה לבכות. ממש לייבב. זה היה השלב שבו התחלתי לפחד. היא אמרה מילים במקוטע, ואני הצלחתי לדלות משהו כמו טלפון, משטרה, ואז הבנתי. הבנתי שהייתה תאונה, ענת. ושאחת הבנות, לא מירב מן הסתם, כי היא זו שדיברה איתי, אבל אולי ליאתי או נעמה? נרגע? כל מה שאני זוכר זה שהתחלתי לצרוח, תגידי לי מי זאת. תגידי לי מי זאת מירבי, תגידי לי מי זאת, אני צורח, תגידי לי מי זאת. ואז התעוררתי מהצעקות האמיתיות של עצמי. לקח לי זמן להירגע, הדלקתי את האור, ישבתי על המיטה כמו שסיפרתי לך. ואז הבנתי שזה היה רק חלום. הלו?